היי לכולם, זוכרים את התבניות פרינגלס, או תבניות העגולות האלה, שהשתמשנו בסרטון הקודם להכנת סבון קפה. אז החלטתי שאני עושה מחזור, כן? אפשר לפני ששולחים לפח למחזר את התבניות האלה, אפילו אחרי שימוש להכנת הסבון, להכין סבון נוסף בטכניקת מזיגה מקסימה ולקבל סבון שנראה כמו סוכריה על מקל, סוכריה כזאת עם הפסים העדינים. הסרטון הזה יהיה על הניסיון שלי בטכניקה הזאת ועל תובנות וניסיון. אני סווטה, מסווטה טרו סופ. בואו נכין סבון. טוב, עכשיו ברגע הספציפי הזה אני לא אספר לכם איך להכין ממיכל של פרינגלס תבנית, איך לרפד אותה, איך לאטום את החלק התחתון, כל הדברים האלה יש לכם בסרטון הקודם, לינק לסרטון מופיע עכשיו ומתחת לסרטון הזה בתא המידע. מה שחשוב לנו להכנת הסבון זה ריח, תמצית ריח שלא מזרזת טרייס. Okay, don't mind the terrible lighting in my laundry room where I'm soaping. I made this one today, right over here. Soaked really well. It was a very easy pour. That's doing okay. I'm in the middle of my second soap. It is taking me forever, at least 45 minutes so far, because this fragrance that I'm using, Nature's Garden Sweet Orange Chili Pepper, literally is slowing everything down, and I have to wait for the layers to set up. You see, I think I might be able to pour this last layer, but this yellow has been sitting here for ever, and it's still fluid. I mean, I got all my soap dishes washed, and I'm still waiting to pour this. This is still a little bit too fluid. I'm waiting forever. תודה רבה לחווי מרם סופס, סבונאית ישראלית מהממת. תמצית ריח הזאת היא באמת מריחה נפלא, תפוז עם מסק, אני לא מריחה שום דבר חריף שם, והכי חשוב זה המידע שתמצית ריח הזאת מאיתה את הטרייס, וזה מאוד מאוד חשוב בטכניקת מזיגת סוכריית לוליפופ, כי הסבון צריך להיות נוזלי למזיגה פרק זמן מאוד ארוך יחסית, יותר מחצי שעה מאז הוספת התמצית לסבון. אז עכשיו אני מחלקת את הבלילה של סבון ומוסיפה צבעים. אני בוחרת להשתמש במיקות ולא בחימרים, כי חימרים ידועים כמזרזי טרייס. אוקיי, 2 מיקות וטיפה של טיטניום דיאוקסיד. אני מערבבת אותם ידנית, כי אני מאוד מפחדת מזירוס של הטרייס, ואני רואה שסבון מאוד נוזלי, וזה ממש סימן טוב. יש תמציות ריח או חומרים אחרים שהם במקום לזרז טרייס או לא להשפיע על הטרייס, הם אפילו מאיטים את הטרייס. אז זאת תמצית ריח הזאתי, וזה נפלא, זה לטובתנו, לטובתי. אני מערבבת עם הבלנדר טיפה בשביל לוודא שכל הצבעים יתערבבו טוב טוב, וגם בשביל תצחקו לזרז טיפה את הטרייס, כי אני רואה שהסבון נוזלי ממי בצורה קיצונית, שזה צרות של השירים, כן? אז זהו, אני מנקה טוב טוב את הבלנדר, בודקת עוד פעם שאין איזשהם גושים של מיקה, ושכל הסבון באותה רמה של נוזליות. אני לוקחת מגש מסתובב שנקרא Lazy Susan, זה שם לגמרי מטעה, כי מה שאתם תראו עכשיו זה 40 דקות של עבודה סיזיפית, לא לייזי בכלל, לא עצלנית בכלל. מי החליט שקוראים ככה למגש הזה, צריך לראות את הסרטון ולהבין שיש פה מזיגה של סבון בכמויות קטנות, על הדופן הפנימית של התבנית, במרווחים קבועים, בסדר קבוע, וככה בסופו של דבר המזיגה הזאת גורמת לסבון לא ליפול אחד בתוך השני, כן? לא לגרום לשכבה אחד לחדור לתוך השכבה שלפניה, אלא להשתלט איתה ביחד ולדחוף אותה טיפה, ולתת את האפקט הזה של מניפה. עכשיו אני הכנתי כאן 2 רשימות של שמנים אתריים, מצד שמאל שלא מזרזים או אפילו מאיטים את הטרייס, ומצד ימין אלו שכן מזרזים את הטרייס ושאסור לגעת בהם אם אנחנו רוצים לעשות כאלה או אחרים עיצובים מורכבים שדורשים זמן עבודה.
מניסיון שלי, שימוש במנטה ובלואיזה ובשמנים אתריים של אקליפטוס וכל התפוזיים והדריים, כפול 5 כמובן, שיחזיקו מעמד בסבון, הם מאיטים את התריס. מצד ימין אנחנו רואים את כל השרפים, אילנג אילנג, ציפורן, קינמון, כל התבליניים האלה הם מזרזים תריס, אניס ברמה מטורפת, וסבון הופך לגוש אחד בלתי ניתן למזיגה מאוד מהר. אפילו גרניום הפרחוני והאהוב עלול לזרז תריס. לא רק תמציות ריח מזרזות תריס, יש גם שמנים אתריים שמזרזים תריס, אז תיזהרו עם האלה מהצד הימין של המסך. אוקיי, עכשיו אני משאירה אתכם כמה דקות עם מזיגה הסיזיפית הזאת, שלא תגידו אחר כך שזה באמת לייזי, שזה עצלני. זו מזיגה די שלוקחת זמן. לקח לי בערך 40 דקות למזוג את הדבר הזה, ואתם רואים שנמזג גם מחוץ לתבנית, והכי חשוב שיש בפנים, ואתם מוזגים את הסבון על החלק הפנימי, על הדופן הפנימית של התבנית. עכשיו כמה שניות של המזיגה. זהו, אני לקראת הסוף של מזיגה, מנקה את הכלים. אני פחות אוהבת אותם בגלל המשפך הארוך שצריך לנקות אותו בסוף, ונשאר שם הסבון והם כאלה ארוכים, וזה מרגיז כאילו לנקות את המשפך עצמו, זה באמת יכול לחרפן. אבל כאשר רוצים מזיגה מדויקת, אין מנוס וחייבים להשתמש בכלים האלה עם המשפך הארוך, ורק ככה אפשר לקבל תוצאה טובה. אני מכסה את התבנית, שם אותה ל-24 שעות בצד, ואחרי 24 שעות אני כבר עומדת מסקרנות לראות מה קרה בפנים. אתם רואים, הסבון היה נוזלי, הוא נזל מעבר לתבנית, אז טוב שעשינו איתום עם ניילון נצמד, ובלחיצה פשוטה, ממש ככה, הסבון יוצא בקלות עם הריפוד מהשמרדף שהדגמתי לכם בסרטון הקודם. הוא מעולה וטוב לשימוש חוזר. אוקיי, טופים. בואו נראה מה קיבלתי בפנים, אין לי כבר סבלנות. אני ממש סקרנית לראות מה התקבל מכל העבודה הזאת. נו, תראו איזה יופי, תראו איזה מגניב. וואו, ממש לא ציפיתי לראות כזה דבר. זה פשוט מדהים, זה נראה ממש כמו סוכריות, והלוליפופ האלה, ווואו, אני אפילו לא יודעת איזה צד להחתים. הם כאלה חמודים והם פשוט מושלמים. תקשיבו, זה ממש יצא מיוחד במינו. אני מורידה את הפינות של הסבון, ככה הסבון נראה יותר מטופח וגמור, אז אני גם בודקת אם יש איזשהם פגמים על הדפנות של הסבון החיצוניים. אני רואה שהכל בסדר. וואי, איזה יופי, איך אני אמקם את הסבון, את החתיכה הזאת, והריח גם ממש נפלא. עכשיו אני מחתימה עם מעט מקש של זהב, וההחתמה יוצאת מצוין. אני רואה שאפשר להחתים את הסבונים ולשים אותם לחודש הבשלה. גם הניחוח של סבון ממש נפלא, הוא מריח כמו סוכריה. הגיע הזמן למתכון של הסבון. אני משתפת מתכון של תבנית פרינגלס אחת גדולה של 900 גרם של סבון. אם אתם משתמשים בסודה קאוסטית שעשיתם למאסטר באץ' מקודם, ביחס 1:1, תיקחו 170 גרם של הנוזל ותשלימו 85 גרם של נוזל לבחירה, או תיקחו רגיל 85 גרם של סודה קאוסטית ו170 גרם של נוזל, רק תיזהרו שזה לא ישפיע על מהירות התריס. עכשיו עוד כמה תמונות של החתיכים שהתקבלו, הם ריחים נפלא, אני ממליצה על הריח הזה בחום. תנו לייק, תכתבו בתגובות איזה ריחות הייתם משלבים ואיזה שילובי צבעים הייתם עושים אתם.
אני ממש סקרנית לקרוא את התגובות שלכם, וניפגש בסרטונים הבאים. ביי בינתיים.